שלום, שמי סבטלנה שימנובסקי, ואני מזמינה אתכם להשתתף בפרויקט חברתי יצירתי. אני ישראלית, ואני מבינה שיש לנו בעיית תדמית. למרות כל ההיסטוריה וההישגים שלנו, נאומו של ישראלי צריך להתחיל כך. אני לא רוכב על גמל, ואני לא גר במדבר. ולא, אני לא מכיר מישהו מהמושג. וזה לא מפתיע בכלל. לפי נתונים סטטיסטיים, מספר היהודים בעולם עומד על 15 מיליון נפש. זה 0.2% מכל אוכלוסיית העולם. תושבי ישראל אף פחות, 9 מיליון, וזה 0.1%. ברור שלתושב ממוצע מאמריקה או אסיה יותר קל לדמיין לעצמו חד קרן ורוד מאשר ישראלי. בתודעה של זרים אנחנו מצטיירים בתדמיות שונות. לפעמים כדמות מתנ"ך. Let my people go. לעתים קרובות יותר כאנשים דתיים בלבוש בתקופת בבל או כחיילים. אבל לצערי הרב, תדמית שנוצרה על ידי תעמולה הנאצית היא התדמית הדומיננטית בתודעה של תושבי חוץ. וזה מאוד עצוב. לדעתי אנחנו מפספסנו את זה בקולנוע. במהלך עשורים יצרנו מעט מאוד סרטי בידור נטו, שיהיו נגישים לאנשים ממדינות אחרות. רוב הסרטים שהוצאנו להפצה בינלאומית היו סרטי מלחמה או סרטים בנושאים כבדים ודרמטיים. הסדרות הטובות ביותר שלנו לא רק תורגמו, אלא גם עובדו והותאמו להפצה במדינות אחרות, והגיבורים שלנו איבדו איתנו כל קשר. אין לנו גיבורי קולנוע כריזמטיים בני יומנו. מאז קסבלן אני מתקשה להיזכר באף שם. לא כך כבשה הוליווד את העולם. תעשיית קולנוע הוליוודית עולמית שיווקה בידור ואמת מאופרת. איזון בין קולנוע מבדר לקולנוע אמנותי. בסרטים וסדרות למטרת בידור, הדמויות אולי לא לגמרי ריאליסטיות, אבל מאוד מושכות. כך נולדה תדמית של אמריקאי, סיני, צרפתי, אנגלי, טורקי. עקרות בית יפהפיות, בוקרים מושלמים, מלצריות, בלשים, בלשיות, מעדנים ואסטרונאוטים. אודות קולנוע וסדרות טלוויזיה, תוצרת חוץ, אנחנו יודעים הרבה מאוד על חיי יום-יום של אמריקאים, צרפתים, קוריאנים וטורקים. ומה איתנו? בפרויקט הזה אינני שמה לעצמי מטרה להתחרות בהוליווד. אני מקווה שזה עוד לפניי. אני רוצה לבנות תדמית של ישראלי. אני מאמינה שאנחנו כן יכולים להפריך את התדמית הישנה של יהודים וישראלים. לשם כך עלינו להשתמש בכלים מודרניים, ולהציג את עצמנו לעולם, בסרטונים אישיים, קצרים, שערוכים לפי פורמט אחיד. סרטים בהם אנחנו מופיעים כאנשים רגילים, אנשים שחיים את היומיום שלהם. לא מדברים על מלחמה או על פוליטיקה, לא מדברים על הישגים המדעיים שלנו או ההיסטוריה. אנחנו רק צריכים לתת לעולם להציץ לחיינו, לגרום לאנשים להסתקרן בנו. אני מציעה לכם לעשות סרטים קצרים על עצמכם. פיתחתי פורמט נוח והכין כלים פשוטים כדי שתוכלו לעשות סרט תיעודי קצר על עצמכם. משך הסרט 1.5 דקות. אם אתם לא יודעים לערוך וידאו, אני מתנדבת לערוך עבורכם. אם הפרויקט יתפוס תאוצה, מקווה מאוד שיבואו עוד מתנדבים לערוך את התוכן. אני מתכוונת לפתוח לפרויקט ערוצים בפלטפורמות יוטיוב, טיק טוק, אינסטגרם ופייסבוק ולקדם אותם. אני מקווה שנוכל לבנות מאגר מידע ויזואלי עשיר. ממנו יוכלו אנשים מכל העולם לשאוף מידע, להציץ על חיינו, להכיר אותנו, ודרך כך להפסיק לראות בנו שונה.